אני מדברת הערב בשמם של כל אלה אשר לא יכלו להגיע לזמן ולמקום הזה. אלה שעברו את כל היסורים וזעקתם נקטעה באיבה. אלה שכתפו בדמם בתוך הקרונות בקשו נקמה על חיינו שעבדו. אלה שנרצחו, אך שתיקת היערות בטרבלינקה, פונאר ובאבי יאר עפפה אותם ותזעק לדורות. הייתי בין האחרונים שנשארו בגטו ורשה, חברה בתנועת נוער ציונית השומר הצעיר. חששות כבדים ושמועות על החיסול האחרון התחלקו בגטו, ובכל זאת התכוננו לפסח. רות היימן, שהייתה המדריכה שלי, ואחר כך הקשרית של מורדכי אנילביץ', אמרה לי, עלייך לצאת מהגטו לצד הפולני ולנסות להינצל. את צעירה מדי כדי להילחם. לכי, ספרי כיצד אנחנו לחמנו ומתנו כאן בגטו. שלוש פעמים נתפסתי בצד הארי וחמקתי בזכות חוצפה, שוחד וביטחון עצמי. הייתי קשרית בין שני חלקי הגטו המופרד. בלילות החורף, אחרי הגירוש ההמוני, טיפסתי על עליות הגג, וככה הייתי עוברת מבית אחד לשני עם חבילות כרוזים מטעם הארגון היהודי הלוחם. בכרוזים קרא הארגון להתנגדות אקטיבית. לא ניתן יותר שדמנו יישפך לשף. לא נלך לפי צו הגרמנים. נברח ונילחם. היה עליי להדביק את הכרוזים על קירות הבתים בזהירות גדולה בין מי שהוא יראה אותי וילשין עליי. הנאמנות והסולידריות לתנועה שלי גברו אל כל פחד וייסורים של הוריי. הייתי סך הכל בת 14.5. כאשר הגעתי למקום התכנסות הצעירים ברחוב גנשה, הייתי מאושרת. בלילות רעבים ותשושים, שרנו שירי ארץ ישראל, במיוחד את השיר חיילים אלמונים, משורה ישחרר רק המוות. נערים ונערות מכל תנועות הנוער חלוציות, מכל גווני הקשת של הציבור היהודי, משמאל קיצוני ועד לימין, שהייתה בהם אמונה בחיים חדשים בארץ, אידיאלים של כבוד ואהבה לעם היהודי, נפלו כאנשים חופשיים, כי הם בחרו ללחום נגד כל הסיכויים. אולי רצו גם להציל את כבודם הרמוס של בני עמם. האם היינו תמימים? לא ולא. האמנו שעלינו לקחת האחריות על כל הציבור היהודי. בהתקרב האביב של שנת 1943, הקשיבו יותר לקולנו. כולם ידעו שמתקרב הקץ, ורוח קרב שררה בגטו. דבריו של מורדכי אנילביץ', המפקד הנערץ, באספה האחרונה, ליוו אותי בכל דרכיי. אל תשכחו, כי הקשה במלחמות היא המלחמה בנו עצמנו. לא להתרגל ולא להסתגל לתנאים המשפילים אשר כופים עלינו האויבים. המסתגל הדל להבחין בין טוב ורע, הוא נעשה עבד בגוף נפש לתנאי החיים האלה. בכל אשר יקרה לכם, תמיד זכרו, אל תתרגלו, מרדו במציאות הזאת. המרד בגטאות, ביערות, במחנות, היה ביטוי של גבורה עילאית שהשפיע על תחושת הגאווה של הדור אשר לחם במלחמת השחרור. אנו, שניצלנו בנס, לא באנו ארצה מתוך תחושת קורבנות, אלא להפך. אנו הבאנו איתנו את ההכרה שאין לנו מקום אחר. אולי גם לזה עיקרה גבורה, וגם את התקווה לחיים אשר לא עזבו אותנו גם בצעדה אל המוות
באושיץ ובמיידנק. מהשכול שלנו נצנץ ופרח כוח חיים אדיר. לא התלוננו, נסגרנו בתוכנו וניסינו לשכוח את העבר. לא ביקשנו חמלה, וזו גם לא ניתנה לנו. התחלנו לדבר כעבור שנים, כאשר הסביבה התחילה באמת להתעניין בנו ולחוש אמפתיה לסבלנו ולא לפחד ממנו. השתתפנו במאבק על הקמת המדינה ובמלחמות ישראל. גם בנינו וגם נכדינו ממשיכים את דרכנו. בנינו קיבוצים ומושבים על טהרת ניצולת שואה. העשרנו את התרבות, המדע, התפרנסנו מעמל כפינו, ואנו גאים במדינה שלנו. הוטלה עליי השליחות לספר על הלוחמים. אינני יכולה לנוח עד אשר יצטרפו עוד צעירים אל המעגל ויקחו את מסע הזיכרון ממני ויבילו אותו הלאה אל הדורות הבאים. זכרו את עמנו שנרצח, זכרו את הלוחמים ושמרו על כבוד האדם באשר הוא אדם.